לכל זמון ואיס לכל חיפת תחס השומוי איס לחשוית ואיס לדבר. האקסטר שיר לכובד המיורצייט פונדיצדייקס את כתייבה בס רב יוסף דוד יהודה שוחר שיר נומר 200 בעזרף המקיים אמונוסוי לשני אופו שיר 200 ריש פוי צריכים בכבויד אכסניה שיר 200 is a magdish zat de shmaye le toyvas nefesh ruach u neshomo fun di froy et ke taybe bas arav yosef david yehudo de miskarye tov a shachor ol sol amorim of zayin nisen tov shin lamed alef mit 50 yor tzrik af ir matzei ve in arazeisim שטייט נור את כתייבה בס הרב דוד. אוברטטה, וסליק שן דוטן, פיני וצוונצי קיור פאריר, פונטוב שן ווב, ליקטה שן דוטן פיני וזיבצי קיור, ובהם שטייט רב יוסף דוד יהודה. פארם שירות מגי קלונגן, פאהגוין, רבין יומן רימר, ועושה עוד איזים מצבי אינמול, זה מזמין בקשר, ראש ישיבה סקיריאס מלך פום בני ברק, מנהל רוחניף מישיבה שטיבין ירושלים, שליטה. עוד מזרדות גבל מדמר, מרחם גפרקט, חובשת הקט מלישרים מאפיר מצבי אינור באז רב דוביד, בדרך כלל זאת מנדר דיני מנכת, וגם תנאים מפונים דאטן. ודו בתגלי קלנטטן, אמת מגרוף אינור רב דוביד שוחר, אבנטטן שתית שינה לדריין אמת מלישרים באינור רב דוביד. תום ראית וילטון פספייר נשומה, מות הקור עשה טויב, דוכן קו השגוחי פרוטיס, שהליכת עלה, שהה קדיש, נוחווה כאלתר מיידל פונחת נזי בציקיור. יזרם אסנו מנזעת כתאי בפרסרבי יצב דוביד יהודו, נורין תל אביב עוד גרוף נדלת תיון טובה, עובר אין רוסלנד עבור זגבון עבור עם מינסק, דוד נשגוון עזבור טובה. דוד נפונת כתאי בית מנגרוף נטייבס. זוג רבי יומן רימר, אז כשמו קייני תקעב בידס אורדו יפענם. טובה, אז יגוון זה ירגותה. אבל טייבל, מזוג תפירה ליום, אז יגוון, אז יגוון השתיל את טייבל, ארויגה. אז יגוון ארויגה, לכאור או קוקטויס דיאר שתי רגע, אפשר קצי נשגעת את הגויסון ניסויין, אמרת רגע צ'פט, ונזאת גשוויגן. או ברדו זאת מן, הסיגורון קצת זה פושט. אם את גאהר דאר שאתה מייסל ברוני ותתרגף מדקה ונועד הצלט ועושה גבעה מטיר ונביא עוד גדף דרדן או שכן גוד דרדן וזה צחון גלמן דורטן ונגדי דירושי שמיליטר זה ניקום מניחוי כזה אין דמטאטן ונביא אותו גרנדל תנם על זוגת החוש דוטן צגילן מודגמוס טלרנן דורטן צגילן דורטן דפח שומחן רפויס הרוי ככס ונביא קומן דורטן und allem gibt es ganz gut, aber mir hat mehr von sich von der Russische, als dort nach dem Steigen. Aber das geht dort, da wohnt mehr, als man sich schweigen, sagt allemal auf die Russische, sie haben gekannt Schweigen, sie sind angehalten. Dort hat sie auch gerät, und sie hat gemacht, dass er Gewalt, also tat sie auch gar nicht mit dem, und man soll ihr einsetzen, man soll ihr nehmen. Man hat schon gerät immer bei dem Eiche, was wir können sagen, bei Sunder, זאת מן אז זאת גדב דרדן עוד שיקן זה יגוד רדן. אף דם זאת שן שלי מהמלך עם קוילס, עוני פירי גימל. לקויל זמון ואית לכל חיפת תחס השומויים. איך אתה רואה את 28 כמו על דבורת איס, ונומר 23, קונפירן 20, איס לחשוית ואית לדבר. גדב קרן שוויגן, זו הצייט עבדם, וזו הצייט אבטורדן. וזו גרש שדורטן עם קוילס, אית לחשויץ, פעומים שעודם שויצק, ומקבל שכר. אמרו גם עוד גורניש גיטון, אבל דר גורניש תסגור גור עשך. שוויגן, תאמרו שזה יושבי אותו שוויגן, פעדם שוויגן בקופ מן שכר, דווקא דורטן עם קוילס,
bringt darauf einzige Parche, vom Parche Schmini, שנאמר, ואידו עם אהרוין, במשפר של השבוע, וזוכו שנסייח את הדיבור אימוי. הדרים שתות גירצו אהרוין עליהן, ושתית עיניינתי כפרש השמיני, משמעי כזוכו לי, אז ואידו עם אהרוין, נספונק תקדם שבס, דיווח פונו יורצייט, נשתר למלכום תסועס, זה אנדר יור טוב שימפי בית בידור השם, ידוח השון המעוברס, את אויסקומן, השבס שמיני, את מנוחלתן חיידיש אודוס, ודאי שבס פורו, מבורכין פוניסן, עונאין שמיני, דיו, פי א', אלטמי של שבס מבורכין פורש חיידיש איר. איזה שמיני שתי דוועיד עם ארוין, אוי מתגזם בניסויין, פול חזל לסדור עומדם, אתה בקום על הסחר, רק שזאת עושה פיננסי כפרשה, קיבל סחר על שתיקוצוי, ומה הסחר קיבל בן תאור פרשית המדרש, שנפייח את אימוי הדיבור, שנאמרו לי לבד פרשס שצוי יין. אמר שתתה למול ועידה ברשי בלמוי של אימויו, דבר אל אהרוין, ועשמית אחי בגם. זאת שתית וידבר השם אל אהרוין למויר. ואם שתות מיחד גבין דיבור פה אהרוין עליהם, מוסדוך ידוע חזר זוג עד לשכינה כניש רד, רב שתכניש רד מתאמן שני ברניש בצמחה, אין עזה תוג, אין עזה איכר תוג, יוי משמיני למילואים, ותמחת גבין ארוין ובונוב, נזמקים דקובונס, עברת כהן גודל, עזה גילו ילויקים זרוב, עזה איך התוק ושחיד ישניסן, עשר התורס, עזה גבלדיגת, נזמחנך דמר שתמול, שאתה וגשתלת, דוירו דוירו, עזה גבלדיגת תוק, ענאי אותויר, ארוין כהן גודל, ונעזה גוי ששמחה, פופציק פרצנצון זה עני קינדר, ורנצוגן מנעיני רגע, נודו ואביו, ומפון דסלן, ואידו עם ארוין, עד ישוויגן, עד יד כסס צוס מקבל זה, אם בקום את התנחומים, אז עשות שוויגן, שתית נשווה אישטוי, שתית נשווה יחריש, ואידו עם, ואידו עם את השטרקי משמועס, אז צריך מזגה בגוון, עבדתם וגיטון, אז בגוון הטאטר נשווה כמלאך, או בשתית נאוגי בית נחזר, דעה וזכן, אז עד גמיינט, אפשר, אפשר, זה נזה, תקי גויסי צדיקים, או בעובר ויצוזום, אפשר כזה עם קיילי כמייסס, וסכן הרייס ישבונדם, ודפרות מן, זה צוגל מן הפלח סעות איפן, אין עזך גויצי איכם מינוטן, אף שבין שנערוב, אז מי שרבין אתם ברוי, אתם גזוק, חושן גבו ספון הר סיני, אסדף פסירן, ממחובודאי, ממקודושאי, אסדף פסירן, גויצי זך, ומי שרבין אתם שטענן, ורדי שפיצן פונקלי ישראל, בצווי ברידר, ערים את מי ש... אז מי שגבו שצית בסירן, דוחמיר או דוחדיר, דוחמי שם דוחר. אז הפסיר דוחזי בידה, זה מזור גרסה פומיר, מדיר צזמן. זה פשעתי, זה עדסי דמכובודאי, דמקודושאי, לא יראו להיקים ממגשכו, דוגרה שם ממקודושכו. אז אם נזיך איך הממשן, אז ארו אינות גהרות, אז אני צריך כאילו, זה נזיך איך הממשן, וחזר זון, אוי תלך נפול מדרושים, ותלך נפול מדרושים, ואתה תלך את הזנור דוסום זה גאט, der Greiser, also Marais, dem getrunken Weinfriert, also Marais Noel Moed, ist er gewohnt bei Ruhig, da geht er bekommen in Keches zu Vaido im Aroin. Also Vaido im Aroin, der Neitzach mit Zochen mit gewohnt der Erkter, Parche, bei der Rebbe Sterezem, bei Daber Hashem in Aroin, nehmen wir. Nun, als Mota sah Gelegenheit zu ihr Jortzeit, Meister Tochtal Israel, Agroize, Akor, Asatoiv, bei Iqvich dem Meister, keiner kann ich verstehen, als ich es beinet. weil wenn ein Mensch kommt jedes Mal mit drei Jahren zurück und sagt, kommt öffnen in der Kavas Gocher Proti, so mit machen Gräste, und mit Ton, und mit Beton, so wird das gut, aber man macht Kredik. Was, das ist das nicht, bitte, wenn ich bekomme zu machen, das so sagt. Ader Rabbe, wenn es sich geöffnet, mit drei Jahren zurück der Kavas Gocher Proti, top schon ein Kreis, heute ist hier, sind ein guter Freund, zu der Alle, wo sie Reuskin Badovo, זה מנהל רפינסת שאפר שליטה. צומיר, מות גזוק, גיט אכטינג, חבר'ה, איזה את השטרקי סלייבה, זה גלח ברונד, אין טונגצון, או זה רולי מגרס מנדם, במילה, גיט משקיע זיים, גיט מחגן צזח, קריך נשצו איך, גיט נשתרוף גור איך, ועל צוות נשתלתן מר ודרי חדושים. ונתומס את אלתן דרי חדושים, איך תסגור עסך. וזה זה מגרס, זה זורס, Das ist nur gestellt, dass sehr viele interessante Projekte in den letzten Jahren von Teuchis Slaves
Und meditiert ist der Gewohnung schwacher und sich verschlossen Gewohnung zu den kaum in den Zibes und sie haben in der Historie, sie sind alle Gewohnung. In der Remessen, die gute Freund, wo sie mir gesagt hat, sie wird nicht halten, nein, sie sind mir gewöhnt sehr gerecht. Gerecht aber mit Prina Gashmiz, mit Prina Technis. Aber sie steht schon im Nischlei Rabbois Machashovois Belev Isch, das guckt euch bei, als der Mensch sagt das eh, und mit Tracht, Zedder, Zemes. Aber mit der Ektere Aschgoche von Eben, steht weiter im Postig, war Tass Hashem, Isokum, und noch Welcher Sokum. Was Mumkim haben gesagt, es galt nach paar Wochen, nach paar Kedoshim, wo ihre Jölum wird, was in alten drei Jörg. Beide Hashem weiter. Ach, teire Zwerers zu dem Kav, wird mehr Buch Hashem von Tag zu Tag. Wie viel Kiddush Hashem ist da, wenn ihr seht, wie gute Freund Iden von allen Sorten Kehiles, starken sich in der Munde, sieben Sorten Nummern doch von verschiedenen Hörter, von Eretz Israel, von Amerika, von England, Belgien, Drom-Afrika, Argentine, Ukraine, mir arbeitet auch noch. Boah, Hashem, als sie endlich nach jedem Chedisch und mir geht der Kuck dort und mir seht, dass sie jedem Chedisch geht er über die 3 Millionen Minuten. Was sieht in allen Sachen, wird gut in Arzen. Und ich selber sage, die Gelionis von Aschgoche Protis, Chazde Hashem, bald schon beim Drucken, 100.000 Gelionis, das ist kurz die 1000er Mailin, was sie in Bakum in Echet, in Yiddish und in Englisch. Wer hat das Gericht? Mir seht klar, dass ein Mensch kann es nicht durchstellen. Aber als Boir Elum stellt das Zeug, weil das Hashem ist Hokum, ein guter Hidden so eine ganze Zeit, als steht er bei Achis Hayomi mit dem Daff, warum go, Asach, Keches, zu der Starken in der Munde. Mir weiß ganz gut, dass mir geht darüber, nicht kein Leifstedt Kufes. Man sieht in allen Sachen, und mir starkt auch, und mir läuft gute Grissen, und mir erzählt Meises, Obermeises, פעם זוג דם שיר, עוד אחר קלינגיטון בפינקס שעשה, הוא נזוג עם גימר הזוג, איפל מייסס יש שנראים, דוד מזאת מדוחלס עם משרד אבו מפירטוס, ואית הקוורץ, זאת מנהל זאת תוצח, איפל מייסס יש שנראים אין די דרי יור. הפידיש, די מנצ'ן וזה פשטיין יש כנידיש, לשן קיידיש, ונאף אנגליש. גיטר הקוורץ, זוג תצי אלצ'ן בפרציק טויזנט מייסס, ועשית נאמר אין גזוג דרי יור. נו, קום תשעדי, וניש דקב אז גוחר פרוטיס, והוא האם בו גיגנגן לפרוטיק טויזנט מייסס, קורצרה ולנגרה, ואלה סורטן מנשן פון דיוולט, והוא בו כשאין גיגנגן, אמור לדע המנשן את המייסס פון אז גוחר פרוטיס, לצל תורס פדי בני בי, פדי קינדר, ונמול פפור חבר, ונדו עשידס. זו דרי בשתה גמחת לזה, הזדמנו סתילות הקידש השם, אידן לא זניבה מייסס, Und da geht es an mir, wie ihnen das Zähl mit der ganzen Schleife zu mir Windschaft zu erbrochen. Und als ich ihnen, wo ich Hashem an sich zu sein, es ist mir richtig mehr, als ich die Grissen, was kommt dann, das ist, Mama ist dort, geht die Kirche zum Mamschen sein weiter, sie darf doch arbeiten, über Arminien, Menschen darf man arbeiten, warum dem Haus soll klappen. Aber man sagt Kirche, versteht doch, man sagt Geld, darf man noch zulegen. Der Meile ist, als der Rebisch der Elf, zum Städtchen in 3 Jahren, is tak epoyskim bikhoyd khane odiet ketay bo dekh even tkhazen iz galot gevon at rois lo oy roy lo mazazakh bakhnom tsir akor asatoy un epes as khus ot gad vot kena veiz nicht aber epes at khog ta mit shvaygen az biyom rim er telt az ir gutskayt un ir ruhigkeit iz gven mot es verzeichen od at da telt legt dazu as זה גיוון מלווה מת אשגוחי פרוטיס. אז נורדם, וזאת אין לי תערבט, נורד גיוון דלסטה פה יור, זה גיוון דורדין לבית אובס, עם שתות גדרה. תצלת פריארד, אז דלסטה טוק וזאת גילפט, זה גיוון ממש גור אינטסנטה אשגוחי פרוטיס. דוקטר הזיבל דארד גלנדין פרנוביץ' בנעברק, שתלחפיר, אז איזה צווי ווכן, פורטר, בזוכן, די אלטר מומה זיינה. זיין תאטר מורדכם רימר, und Schibin ist gewinn ahedim beim Zadig Rebelle Schrocher, was sagt, wenn ihr Bruder? Also ich bin bin als Mann im Chedisch Nissen, so doch zurück in Jerusalem, hat er nicht reinbesuchen, ist der Plumenik, der Zadig Rebelle Schrocher, was er noch nicht für ein Jahr von ihm, die von ihm lebrochen,
und da gespielt am Dach Reusbaum, wenn ich schon meinte, wenn man angetanet bis hat Gedanken, Narzen, soll er Reusbaum für Jerusalem, finde ich weg in die Zeit, in 50 Jahren zurück, ob er in Jerusalem in Form bis dort, aber es hat ihm gestoppt zu gehen, als Kinder nicht gewöhnt bei ihr, sie sitzt allein ein ganzes Jahr, die Schnitzen, nach vorne besuchen. Er kommt dann dort, sieht er sich nicht mehr geben, sie redet nicht, sie hört nicht, und er steht dort mit dem Mädchen von den Doktoren und sagt, das ist schon, machen Sie mal so, für die letzte, oder die Minute, oder die letzte Show ist. Also, er kommt auf dem Master, kommt er rein von seinem Flumenik, Rabbi Yomin, und erzählt das ihm. Und Rabbi Yomin hat ihm gesagt, geh nicht weg von dort und bleib dort, und du bist doch schlecht, wenn er schon mal zu sein dort, und er gewahrt dort, die Pearl-Show ist, und er hat gesagt, Schmai ist vorher, und er tut gerne zu leben. Und das ist eine gewaltige Fiat mit Schmai, weil mit 50 Jahren zurück ist leider gewähnt nach schwerer Gsehre, wenn man sich hat Kufe von den Tuchen Mäßen. Und er verzeiht sich mit Zies, um die freie Doktorin gewahrt, zu Oma, da ist Damlus von Aisho Galmudo, wo sie ist nebach allein, onki Eltern, onki Bespoche, onki Mann, onki Kinder, ist bei Chebe Kaddisch, wenn er kommen hat, man schon getroffen hat, man schon geschnitten. Und als dort, wie kommen, am Bespoche, auf Lumenig und am gestanden Leben hier, versteht sich, dass man näher gewinnt, ob sie sicher gewinnt, so Cholile, mit Olenit Schöpen, mit Tüchen bei Isim, gleich zum Idee gewinnt, da, als sie tut gehört zu leben, gleich hat man getan, da, wenn ich Chebe Kaddisch, und gleich mit der Genümmen, nach Riebe geführt, und sie werden auch gleich ankommen in Jerusalem, Dr. Rebin Yomin, wer hat geguckt dafür? Sie gewinnen ein Kleinschicke Leweis, er ruht dort mit der Amol, gewinnen ein Schabes Leweis, der Migrash Arussim, dort noch Meshorim, Jerusalem, und dort ist ganz klar, sie ist ihm, Kavikadisch erstellt zu Arminien, und sie machen, ich gewinnen noch ein Almin von Mishpoche, gedenkt er, als er gewinnen mal 20 Jahre, Rebin Yomin, aber er sagt, die Schwester Kinder, Reb Alexander Berlin, Reb Chaim Berlin, die zwei Brüder, was eine Schwester Kinder, Berlin, sehr Zede, hat Gergi ist die Schocher, so haben sie auch gebeten, später auf Berlin. Aber sie sind Schwester Kinder, und sie beide kommen auf die Lewei, noch Baronet, und später er, Rabbi Yomi, mit noch ein paar Zwerg Mischpoche, sind mitgefahren nach Azeifim, die ganze Lewei von die Etke, Taibe, Schocher, ist gewinn an Lewei nach Azeifim von 13, 14 Menschen, und das ist das. Man hat gebeten dort, dass der Reusha Degel, ist gewinn Rabbi Sorlosh, Rotman, der Melabed in Itzchaim, die können lebrochen, hat gesagt, also wenn er Schocher von der Mischpoche von Schocher von Bote Bräude, hat er gesagt, also wie eine Bechaweke ältere Mädel, von 78 Jahren, da darf man sein Zirin Sinnen haben und sagen, Psaqadi, ich tonne Pessarien, ich habe eine Verstehung, Mischpoche Schocher hat getan, und Rabbi Yomi sagt, also Ritsche in dem Jortzeit alle Jahren, was er hat Zirin Sinnen, auf der Einissen Verstehung. Nun, ich bemächtige die mit 40 Jahren, Psaqadi ist eine Mischpoche mit dem Triton, ein Lichterweg, der Ambarome, der Aliye, aber die letzten drei Jahre, wenn ich rufe, bin ich schon nach der Kassot Eifen. Was ist geschehen? Es war froh und geschwiegen, bis ich nicht so, gewaltig. Dann, wenn es die meisten mit der drei Jahre zurück, auf den einen Kass, der Avatadik, der Zimmeier Silberberg, in Nachweis Kranke, wird er doch allein geschmuhe, es alle Woche, bis der Ute schlicht ist. Zwei Wochen noch die meisten. Und er gerät schon alle Schuhe. Er hat auch sein Gang, weil er darf mehr sein und nicht teurer werden von jeder Sache, was man lernt, ist top. Er hat sich sein Gang, hat er auch gesagt. Versteht sich, als jede gute Sache, was ein Mensch tut, haben wir eben doch der 11. an die Mami, wir haben doch gelernt jetzt, aber es war schon mal gegümmelt, weil ich immer mit zwei Sachen. Und nachdem, was ein Mensch endigt alle Dinnen, glaubt mir, aber wir bekommen Schar auf alle Sachen. Und als ihr sicher gewinnt zu schweigen, jeder mal bei euch, bis hast nicht zu gehen, versteht doch, also ihr bekommt drauf an dem. Doch klar, keine Ahnung, ich schaue auf den Kindern. Nun, ab 47 Jahren noch hier auf Tiere, gibt man ihr Ruf an, und man sagt, komm mal rauf, gib mal guck. Und geschwiegen mit 50 Jahren zurück, so hat er gesehen, sehr schwer, spielt das Domen, so gechappet, aber geschwiegen auf einmal nur zwei, feder. Und das hat nicht gehämpft, guck, was sie ja raus sind, 50 Jahre später. Und dann hat man gehört, die ersten zwei Wochen, sie kommen zu Rebzimai Silberberg zu Ehren, hat gehört, dass sie gewonnen, ein paar Scholem, sie Mischpoches, ein paar irgendwo sind gewöhnt zu Krieg, Männer, Weiber, Schreine, wie Mischpoches, die Menschen jungen, sie gewonnen Scholem von dem, und in Kamoke Hille sind sie gewonnen, jeden zurück Scholem. Sie gewonnen, ich sage, wo ist alles Schererus? Dr. Eib, sie gewonnen, sage ich, Schererus, kann ein Mensch Scholem, mit dem, was er schweigt, wie schaß nicht euren,
hat nicht eure Werner zu Hasei Katschen, als im 50er Umwelt, dass er sei Schirrus von ihr Schweigen? Die Toche hat er gesagt, dass die ganze Schar, wo sie geahnt von ganzem Leben, vor allem meist in Teubim, ist kein und kein Efes, auf dem, was mit der Geruf und später auf dem See, was ist nicht eure gewonnen, in die Jortopschinein-Ches, als er Schirrus, bekommt sie doch ein Sach, ein Sach, ein Sach, mehrer Schar, und dem, was sie mit dem Benizoyen. Sehr schön gesagt, hat gut auch gelernt, aber warte. Aber das hat er gesagt, zwei Wochen nach dem Meisse. Wo soll mir sagen, am Altschen drei Jahre nach dem Meisse? Was drei Jahre, was man schon viel hat geredet, die Millionen Minuten und alle Tausend der Meisse, wie viel ist Eurus ist gewonnen, wie viel jeden klingen rein von Spitäler, als wir kommen besuchen, Heulim, wo sie mutschen, sagt, haben ich mit schweren Isurien, und sie liegen dort im Bett in Spitäler, und mir hat sich ein Kavaschgöfe Protis, und durch dem um sie Keach zu Mekabel sein, die Isurien mit der Chemone, und sie den Rechmekaim bei Ida im Aroin, wie viele Menschen mutschen, sagt, in andere Schwergeiten in Chebes, und mir hat das die Geworden besser, und sie umgekehrt zu Krechtchen, umgekehrt zu Trachten und Mehara sein nicht in gute Sachen, nur durch dem, was mit der Jön, bei Jön, bei Jön, sagt, ein Kavaschgöfe Protis, und man kommt mehr die Gechizung in Kol, Mine, in Yonim und das geht dort nie, aber seht man die Yeshua, es sind auch Sachen, was sie jodua, am Ispark zach in Emune, ihr ist am Schochet, so oben in Tag der Yeshua, wo sie besungen in die drei Jahre, was ist gewonnen, und man hat am Musik, was ist das Schar, und man kann immer noch so die Schöne Jofor, so fam ist gewaltig. Und wir gucken rein in unsere Rebbe, es mehr würde sagen, seht man der Geres Agro, da will na goyen et yadu at og gepuft a rubrin in eretz Yisrael. Is do aber wo ist der Brief, was ich steht in der Sach Sforin, schreibt er dort in mitten von seinen Rebetzen, a gitter a Eroe, was ist zu führen die Stub, rett er dort in seinen Schweigen, schreibt er da goyen, bechol rega ve rega, she odom choysem piv, a mensch hat dich gewinn zu vermachen sein Meul, zoiche bishviloi leoir hagonuz. Was versteht nur, wo das ist. Aber es ist eine gute Sache, Idos. Aber welcher Euer Agonus, שאין מלאך ובריאו יכולים לשער. Nun, der Goyen hat gewusst, was er sagt. Ein מלאך mit Kuschum beschäftigt, kann nicht beschער sein, ורגע ורגע, was mit vermacht dem Oil. Ist ein Mamschut auf dem Davin, der Goyen, וצריך עוד um להיסייסר. Aber die darf man aufkommen auf die Welt. Aber sagt er, Leute, da nicht sind wir sie gufim. Sie rot gehst und fast nur machen sie gufim. Das ist doch eine geringere Sache. Rack, beressen, viel. Vermacht ihm Heul. Ich schaue dem nicht so, mir redet nicht doch, wenn ich schlaft und mich holen, die Porsche übernacht, was mir redet nicht, das hat er gemeint. Wenn ich auch dem nicht so hin zu reden und geh mal schieß, er ruhig, die Psa-Powerter. Und jener Mal ist mein Ressen, viel. זוג דגוין וזהו יויסר מכל התעניסים וסיגופים באוילום. דגוין עוד פוץ פשטנו וסיסטוס, תעניסים, פסט, דגוי שכפור הסבינס, סיגופים שוורת זכן צדח מסייסר זין, עבד את דגוי שזך. שדה גרינגר זך, יויסר מכל התעניסים וסיגופים על דגוין דגוין דיפנה, ונשאב את פזן ואייב, זה סביסן, שוויגן בשעסתם לישויין, נדמרה ופסן מציגופים, ונפיר אותו, וזה כל פרי או אילם הבו. לא עשית נחס, מדם גית מן הרוף אייב, נו. אמיש גיוולדיק, לא תוכל פסעה, גיליס הרמז, אף שיר צווי יונדר, וזה לגדנקן, עוד מגיזוך, מגיטרופן, עם זויר הקודש, עם חומיש במדבור, פרשס בולוק, Die erste Schure, Eibzachon, Daf, Reish, Omed Alef, mit die Wörter. Avol, Bemilo, Talje, Kule. Das heißt von dem ist, Iker Akoil, Tolui, Bedibu. Agivaldiger Zohar HaKodesh, in Daf, Reish, in Bamidbo. Der ganz alles, alles Wendzach in dem Dibu. Das hat Bolot, die sagt, Fabila Morosche, das hat er ihm gerufen, also Menschen, wenn man erreicht, und Schelten, wenn man erreicht. Nur versteht sich, da habe ich doch deutlich zu deinem Plan. Aber, als er eine Zohar HaKodesh, die Werte, Akel, Tolui, Bedibur, da sieht man doch, Mama ist eine gewaltige Sache, Stolle, Dibur, Eis, Lachschit, Weiss, Lodaber. Da mit dir reden in Russland, in Minsk, gerade über die Mischproche, wo es tatsächlich mit Zohar kommen, ist gleich gekommen in der Tat, der Tov, Shin, Wov, der Tov, Reish, Tadik, Dalet, und später kommen die Mama mit den Kindern dort, Tov, Reish, Tadik, Wov, אז הם זה גירת את גירון די משפוחה. נראו יצגו איזה משפוחה בוח השם פונדם. פונדה על הזכן,
רוי תורד נא פרוורטר, ואלא מי תתרשתה לו, ומזה דדראי יובו סדרי בר, צי גבלדיק מחזק, ומצי גבלדיק מחייב, ידר אינו עוד בוח השם ניסיונו, את מדיון ביום אוי, צי משפוח, צי עם חברים, אישול, ידר אינו זיין ארבד, אבו מגיפים צח, מאות הזדמנו, בקום מנפת הפורטה, ומאות הזדמנו, צו אמפרן, ציביל הזה ישתר כאמפרן, ששתית שם ורטד ונשפיץ מויל, ופונדסן, בקום מן כיחס, ומדמנת פנפסגות מחזל, ומשוויקט, ונעמוד איתו כשקוסט מרדי כאיסורים, לפסקלן אויסלטן, ועידו עם מנישקי, עבד, חבוס כאילו פועל הזה לכי גוי תזכן, ואין סישבר, ששתית ורטו, ונביל את הרוי זוגן, אבל ועידו, ועידו עם הארן, עבד איתו סיסורים, אבל די איסורים זוג דגויים, דסי די חשב טעון, די בס טעון, די שנס טעון, דו זרוק תווק, שגית מחרוף איכר פונעלת הנסים, מתעלת שוורקייטן. די הפלוגס פון חזל, אבדם ועידו עם ארוי, מגוק טעם די מדרושים, ממש, דסי הישרק שזו מזאת די מדרושים, אינאי תקפר שבעידו עם ארוי, ממש תחפת, אז היי איסורי, ממש גבלדיק, ועידו עם ארוי, אין איפה די מדרושים מזדו, אז, שדוח הענובה, הענובה פון ארוי, ווסת אי קן דרדן, צעד איקן דה קרחצטון, צעד קן בשולדיק נדות מדיר הבונים, פרוסת מזה נשגזוק פריארט, פרוסת מזה נשטורית גילרן, אבל מצד רחמנא ליצלן, צווי קינדר, קרגן, אויד גיצגן, קן איזו נשוויזו פון הזכר זכן, אבל זה תראה תוך הספרות גשריבן, ואידוים, קום תאמר דו שנזוק בצחר אנבסונוסוי של ארוין, תחמר איזה כענובה, אז את מקבל גבין אבזיר פון הדשוויגן, זוכו לבורך את ישראל בירקס קויאנם. זאת הבקום עם דימטונה, אז אריז המבורך בירקס קויאנם לנצח נצוחים, ארון זה אני קינדר ונקינס קינדר, עד היום הזה הוא לנצח נצוחים. כלל ישראל איזה חין, ארץ ישראל על תוק בירקס קויאנם. ואותי, בירקס קויאנם, דיפוף צנברטופים וברכך ובשולוים, זכציק אייסס סידור בו. ודי זכציק אייסס, איזה אנקרן דבורת ועידוים. is a chutz da mashmoes von die Größkeit von Vaidoim, was hat geschwiegen, is nits mehr nechet dem Gematrie. Vaidoim, Wov, Yud, Dalet, Mem, is echtig. Yud, Mem, is 50, und Wov, Dalet, is noch 10. Is Baal, Vaidoim, und eine von die Söde, is a sebe Gematrie, 60, is a viele der Gematrie von dem, und das sind 60, wenn sie bekommen die 60 Eises, wenn ihr berechecho, Joer, Iso, Bis, Sholoim, zu lenitzach, netzochim, was mir seine Seiche, Birkas, Kranim, צבא קומן די גבלדיגה ברוכס. נו, פשטט מנפס בסיצוס הקיח פון השוויגן. ממש גבלדיג. נוח הנוח אסף מדרושי מזו הגבלד פון הרומרד וסמיקוק תראין, הרשי, חזל, זה אסף צה הרומרד נודם. בכל אופן, ההזדם נוסק אז די חיזוק קום תקור הסטויב, אסך אף צהופ לרנן, ונלוואי, זו בכלי ממשר זיין, ונוח דברי חיזוק ונגוטה זכם. אפשר, אז זה מזדמנות, אז שיר ציונדות, וסירותי ועשיש מוסו, לשם שינוי השתות צוענים דם חיליק השבי, פונטריק דלד, אבו מראות נשאר בתוכן, את מנהן גם מתן צריבר, אין אנדר שר, שר חשב מהנפש, פרי גימל. טוב, זוכר, פששתיק וחוי וסלבובס. יזדות נדות דרייסיק חשבינס, לשבוכום, יהומר פון חסידי ויז'ניץ אין די ולט, או מאמינק שנצח יום, ותשמיעת את גיוונדות, מעזי לסדות רייסיק חשבינס עם פרי גימל, חשבה נפש, פירן זה דרך, אז עבו סידו עשיר דורטן, ולרנד גימורי, בתנוח, וזלרנד מנעל לתוג אין פון חשבינס פון חשבה נפש. נו, יר יורצה את ידו חובזי, ניסן, וזלקו בדם, את מלרנך, der Chesm, so ein paar Wörter von Chesm 27, der Kovet Chov Zayin, ihr Jortzeit, von Etketai Bebas, der Bessif David Yehudo. Was sieht das 27? Das 27, wenn Kabbalah sei Yisur im Retter Dorten. Sog der Heiliger, bin Nebache, bin Yosef, Stusvergen Oleino. Der Ashiva Beheslim, der 27, der Chesm, sog der Keshetobai Olov, Avili Jong Olecho, Guvrishn, sog der Olov, Akepsaiden, als er kommt auf ein Mensch, nicht kein guter Sach, איך אתה רואה את הפור סורט נשכים גודי זכן? עודר עם זין גוף, המנש תותם ויפס הזך, ולא לזין גזון. אוי בממוינוי, איסורים פון גלט, איז גבלדיגי איסורים, המנש ורטון גלט, אגרוי סבייטוק, דפום חיזוק.
oder beinien meinion auf alles auf den Klemmenisch, das gerufen wir Arbeiter, sich zum Wart 3-4 schon, macht Kredik, nicht gekommen, extra geblieben in Stub, Zehnerseger, hat aufkommen, bis sie noch da werden, bis sie noch essen, und sein Telefon einfach nicht, die Zehnerseger, die Elefanteseger, die Zelef, wir können doch platzen, zu nun den ganzen Tag, אה, זכר זאת ניצנס, ננדר ניצנס, פלט הרעין הפאזות מיוקצח, או מבילפורם וייטר, או מזיקטן עזס או טרפיק עם הפקק. שאל, צוויאת גרחן תיסורים, שוויאלקייטן, זו מיליון עשרות ניסורים, עוד אומן שעות ניצנס, תוסית בעניין מעניונוב. אז איפה שעות ניסורים בסיסו, בגוף, בנפש, במומן. לא דרעי לי יכולי בסלבובס, אז אם יצרנת את החשם, יקבל הכויל, מילויקוב בשמחו, דור גידור אירועס למייסר, עונה בטח, מצויד מציאור צריק, כה יאמר השם, אמר לחפור שתלו ורבי נמחי בן יוסף, וזרו איתכם זן קבר, הפעל בשוף ונצפס, ונקו בן הקבוץ העידן, ונעה לפוויתיק תפרשס, דם תודווי נבח דם גוף, דר לייטין דם, דר אין נפש, דר אין קינדר, דבר פני שידוחים, דר עוד חייבס, ודר עוד אונגי וונגלס, alle Pläne, was Menschen gehabt haben, also ihr Leben mit Klappmassach besser und sie zerstört geworden, der Pekel, und euch gerufen, was von 9. Säger bis 2. Mittag, kommt er, geben Chizuk, aber nicht am Chizuk. Er muss den Geissen von ihm, er soll sagen, die Wörter. Wow, wer hat nicht kommen zu leben? So ist er, am Lernen seine Wörter. Ihre Baal, Aschmue, Oymet, Kenegdoi, schickst du euch auf Dürbis bei Käfer, das ist die Wörter, was er sagt. עד אלה מנשו ודמות שזך ידרים המדיין הפקע לך יקבל הכויל מאלויקוב בשמחו זי מקבלה לגוד הזכם בשמחה בשמחה שוויג נשגנוג נשמחר הזיין נוחלץ נשגנוג זו המנשו רזמש לי מדיין בסדר אבל זו האחר הדרגה ושתית עם בוחס דו סמך אה חייבותם לבורך, אבל נשכים גוד הזכן, כשם שם בורך על הטייבו, ודו גרשת אופן, לקבלינו בשמחה, בורך איזה דווקא אמר, גבלדיק. אז מגיעים את האחר דאגה, הוועדה, מרוב את עבדם, המעל שם טיפר, יכולים לך לבוא בשער חשב הנפש, דימין צרנפיק את החשב, כשצוקו מנעית, שמקבלו דם בשמחה, ואיס בסייבל, שתו הסוד ליידן, ומדסייבל, או בזו הפור סורטנו, דוקטר. שדו איזו סייבל וזרויצה בדינו אלויקים, צופרידן פונדם. אבל צופרידן, ולוויס, איך בין אונטר מיין טאטנין נמל, מיין טאטה וסדום ובשף, אל וויס בסר פומיר ווסיס גוד פמיר, ונעטאטה דור גיטראי דנקין, דרוש את התנאי וסוד גילרן פונדזים תנועים עם פי רגים לשער בתוכן, אבוי לסבורך מרחם, עלו אודום יויסר מכל מרחם, אבוי זוסיס גוד פמיר לאוסית, was ist meine Tikkunin von dem Ovar, also macht mir das eh, darf ich sein zufrieden, hat das er macht, aber ist das gut für sein Kind. Aber ich sage, wie ist es beinahe mit dem? Wie geht das drei über die Machschow ist richtig? Reutze bedienu Elohim. Veloi seivel miskatsi falkti rossoi. Sein ist schollile von den Menschen, bedra dochoi vissalavobois, von seivel sein, eraltois, aber mit abreges, miskatsi, על דירוסוי. אריז בריגז אבדי גזירה. ארוויל אנדרש. אבל גבולת אנדר פלאנינג אנסן. אגנס גירה. ידע מן שבילה. שאין הגשמה כזיס הפלאן. עובר אין די פלאנר. שזוק משל עזדה פליגים בלוטה ונזחמוצ'ן. עובר אפילה שאין אין די בסר הצייטן. מגיעית שו הסינכה פונקין. שגיעית אל בסדר. ונימית נדה פשע קליניקל וסת פסיר את הפשע גביסר סייבל. נו, דאפה שושטרן די גנצה סינכה? שהחלק פונטה סינכה. בואי רואה למזוק תכווי זין סינכה, כי נאין תאטה ויניש שושטרן חולי להסינכה פונקין. א' ויזול קלאפן, זין סינכה, איזה מיין סינכה? אז הקיד מחת סינכה, לתאטה זית תאיב מון מתנזיידן, אה, מפרצח, הקיד מחת סינכה, זאת ממש גבלדיק. ובסדר דין, אז אם מתנזר שושטר תפס, גבורן טונקל, די מוזיקות הופגיעה צו הרבטן, הגנצה מגש מיט פלייש, מיט פיש, איסטרפייקר, סינלם גבורן, סיקיילה גבורן, סידו, סידו, ברוך השם, שבר צו שטרט, כל מיני קרידו קייפן, אוי, צדיק אמם גזוק, זה בסר, אויזגן, הקפור, זה אבגל זכן, צו אף אנדר זכן, או נשחולי לשבר הרי זכן. נו, אז המנש בסר שטרק צחי דמונה, גי צו צו דם ריכטי, לא דנה, אויז בית הנש, מבית אין זך, אתה תה, ישראלה מתעשים חפונקין
נקין. אין דעת להגיטריה וויל נשחולי לתשתר נעשים חיפו נקין. הוא נעשי פסיר תעשיות ששתר גיבורן, ויש בנפיתה תפונים לו. אבל סמך את הראש, ואילר עוד רחמון הססמר, ואילר רזוז גיטרי, וכן יש בשתי בזכן. המגיעי צוריך תצודם, רואי צבדין אלוהיקים, הרזמר יש לו חגן צזח, עובר. מדווקא בדם ואותו בדם חזים, אינטרנסקט החשם, ראי מול זוג דחויבר שלבו וסימית נאוכי מים ברודר. גם צ'אר בתוך נזוג תנשקין, אי מול רופתו מניש מים ברודר. ומדו זוג תרדה אוכי, הסתכל אוכי, אלקיין אוכי, דרי מול ברודר. הידמנו סולר נדרזים אינטרנסקט החשם, דומה זוג תסנוח מול. ודרי מול זוג תנרויז ברודר. הגילרן הייתה מילרן זה נברתו, הוא נרוף נראה, אוכי, הברודר. אז זאת הדיצניס, יינס וסברום אבינו, עוד רואים שאתם מנסה גיוון, מיר וולטנם ניש משבח גיוון, דה תנח וולטנם ניש גילויפט, ון אבל ניש מקבל גיוון אלץ ברוצן, מתעשימכה ברוצן ובטוב ליבוב. אז עוד הריבה דניסיינס וניש גנוג, אז זה דוקטור, לולי שאויו מקבל הכל מלעיקוב ברוצן ובטוב ליבוב, נשתם אתם מדבן בניסויין. ידע ניסויין פונדיצן בגלל פרילך מדם. ידע רואי סמנץ' פון השטוב, לך לך מארצךו, פקטן דסחירה, ונמנץ' ויף נשתבו הרגית, דן גיאר גיוון הזזח, ורגית רואי ספונה דירי ונבד שתבו הרגית, ובאים שתי נגעס, בואי ראו אלו וזאתם, לך לך הרגית, עבו, ודאפי חביזן, רייס מגן גייר. כמו ששייך צוזון ובוסדית, אסל ניסויין אסל בזון דרסו גידוס. אובר, דוקטור חייבס הלבובס, אז דאל לצניס שאינו את אותו מקבל גבין ברוץ ובטוב ליבוב. אז זה זוג מרד אותו ברנדאווינן, ובייבור איך דובי, דלסטה פוברטו, פאר דשירה, ידעה פוסקי נחם יפריק טס, ומוצוסו אס לבובי נאמון לפונקו. פינקטור סרופ, דוסי דקיח פנונזרזיידה, דראו שאתה תטף ונראו בישראל למעבור מבינו, אז נשתם אתם מתנים בניסויין, ומתעצים לך ברוצוין ובטוב ליבוב. נו, שזה חש, זה מתפנת קצת חש, זה נוח, עשה הרבה דור, זה רק מתפנת קצת חש, מראית הרכת ונגדם, ריתרון, הקורצה רכש, מרכת ונג, מצומקה בזיין דשבר קייטן. נו, אז מתאום קומן דורת, נדרים בשלטה אלף ינמול. דבר אל דף ממשר זיין, אני סתם סתם ראש חוידי שיר, אני השם רואי פאיכו, ונדנקן דמריבר שאתה בסמיאל שאינדו, חזדי השם כאילו יסומנו, כאילו יכולו רחמוב. דול אל ודפני אולף דברן אל עניוני, מום ישועס, רוחס מתסלוחס, עד בלידאי, ומזולזי חזיין תקט, שזיין פונדי קבוצה, וסמיקן שטנדיק, עונה מהד זך, באמונה, סידועין תקיילים בורך השם, דרי בשתור גיץ נפיינס, או ברגיץ קיילים, אז זה נעזד דור, ידע קיילים בורך השם עדיין טלפונים, מקלין טריים, ומייר תזיף אל חידושים, מתשיורים, אז איפיל בוך השם אונדטון, אפילו טוינטון מגידים, מנהל השפרח, נהיה דרין אורדיין לגידיין כן, לא ידע קו, פונמונה, מתשגוח הפרוטיס, וסוצח פבריטר, זה נפס אף סוט איפנים, מקרינג טריים פונדי ואלט מי הרט, ונגוד הפריים, לא זני במייסס, דם גילרן הייתה כאיזה, מכאן תצא הקריף, הרגות העיד ובסרן זה עצוב, מייר צנתח מנשטן, זה זום, וחוב הגיבל את מייסס, נבוא שזה זו קצה נשתריים, יוי, חווייס, פבוס, פבוס. פבוס דפתא אגן תתאי דריור ארן ינמס מייסס, פבוס דם נשתרם דיינה. יוי, חווייס נשמיין קול, נפנה בסלייזרי, כרבייס נאי כזכה בסלחיתו כשזה גלור. זוג עושריין, אולי צוויית אותו דצל, גיבה את הצוויין זו דצל. מנשמו זה משכנע גם את דצל, ומנשמו דצל, אז זה איזיס מייסס, מה משן נחס, ומנשמו גיבה רואי זה הרער, דר גפיל פונדה מייסס. אי דוסטה הזדמנו את הדוצל למייסה, ובשתבות הרדנר, עובד בשתפויל, לרגעיים, בשמקיים בדברי נפלוי סכו סיכו, וכן זין, עושה את הדוצל דו ירושלים, צויים בני ברק, צויים צפס, צויים חיפה, צויים אשדוד, בית שמש עם ביתר, ידרין הזין שתתלה, ונפסה איד לגדות נפסין השפיטול, מתה גיוולדיג שוורקאית, נפסה איד אין אמריקה, אין לונדן, אין בלגיה, אין אוקראינה, נמות שתחזיר השטרק, ונתוך דיין מייסה, דוסיס פונק תכת דיין מייסה, ונעזד את הששון גלימן, נעזי שם, את השגוח עם פרוטיס, או צריך נוח היית גשטרק. גוג בו דיטו והשחור עוד גיטון, זאת גורמש גיטון, זאת שביג נף אי מינות בשעש נסויין, ובו ספרה,
Ehrlichkeit, was für ein Dauge, der Mensch zu dir kommen hat, sind es Galbe geworden. Kein sein von deinem Meister, wo du dich dort jetzt darüber nach, in Arge, zu Pschastub, und es gab eine kleine Historie, und es verspätigt, dass sie kommen früher, dass sie getroffen haben, schon was erwähnt, jeder erinnert, der 40 Meister ist doch schon ein Sorten, interessante Sorten Meister, und noch ein Eidot ist geirrt, und hat sich gestalt, לנצח נצוחים יש את הבקום הנשחר, זה פתוחה גוולדיג הזך, זה חמיר די כזיקו ירבי ודורים שאת גמחת האנטיק הטכנולוגיה, המקן הריינזוגן, הוא נדנר זכיין, ויסטה, אז אנחנו עושה עם טלפון, ויסטה ארדי שיעורים, יש את העין עם כל הלושן כסטר ריינגן, ופירסט הסריברין המגן, כל זה נשקי מנוטן, וזו הקליטה גם צצאית, על 200 שיעורים בורך השם יש דרי כל הלושן, הפידיש ונפלושן קיידיש, מכן נוסערן ומביל, מכן נזוגן ונדוביסט, זוכה מבחינת טכנית שזו סיינת הגרינגר הוולט, זה שבוס נשת. זוג אסטר ריין, הוא עושה עוד את מוצאו 60,000 דברים, 50,000 או 60,000, על הבית, שתרן קומן טויזנדר וטויזנדר, נצאים נוח ונוח. ידרים אותו אינטרסנטה זכם. אין עזוב, כשנעלתם מה זה במרבוא, סגיבה מצנגר צירי, כבר משגבי נאמרי להיכנס, ונקינדו גיפוחים, בלקון, כמעט הרוג יפעל על זה. הערה איס, תראי בשטוב אותו גיבן המול, אריז אין תכת. אני השם לא ישני, תעבר משטנדר, זה השגוח הפרוטיס, מחז הציבר על להיות נוח המול, זה פרשת שמיני, ופרשת תזריע ביתר, ומצרירו, נחי, גדושים, חז הציבר על היור. ויתר לזל במייסה, ויתר השגוח הפרוטיס. דוס ויל בויר אלו, זה לא תנאי חזר, דוס עוד אישים כעצם כלל ישראל. יהי רצוי מלפני אביני שבת שמיים, ניז כבן ניח כבן נירה, זול תקזן דיאלי נפלוי סבויר, זול נוח נתחזק גברן, אך נחזק זין, נוח גוטה פריים, נוח גוטה אידן, ונעבד דרים שאתה מקיים זין זין, und aber ich war schon toll mit dem Schöner mit Reisop der Rettem paar Minuten was haben gesagt rein und mir erst rein das doch gewalt der Sach ist doch verfreuen bei Sonder Kavle Noschim kemen ich rein kriegen und gleich Nummer 4 so freuen rein und freuen aus der Sach er ist der Sort Meister sag gewalt für alle mit der Platz am Noschim Noschim und Tav kennen im Neor im alle gute ist der Platz für alle men וכתם את הוועדן נזכר את הונדה גאולה, אין ישראל נגולים אלו בתויך אמונה שטייט, ובוס לא משטרק תכין אמונה, את הוועדה ישוע קוי בולובוי, אשתו בגולו בזמן קורי ונוימה אומרי. והשיר הרטיב הגיגים דורך קו השגוח הפרוטיס, מכם מי צלת משאיר עם המסס עם השגוח הפרוטיס עם הטלפון ליין, ונומריס ונרציסול, 02 3-0-1-1-3-0-0 ול-2-30-1-3-0-0 פין אמריקה 1-6-4-6-5-8-2-9-7-9 פין אנגלנד 0-3-3-0-3-9-0-0-4-8-6 פין בלגיה 3-2-3-3-7-6-6